ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני דן יופה, ואנחנו ממשיכים את המסע שלנו לעולם המוזיקה. והנושא של היום הוא פריטות. ונמשיך קצת עם האקורדים. עד שיעור הזה פרטנו עם אגודל בצורה כזאת. אגב, אתם זוכרים שאגודל זאת אות פי הלועזית. כי אנחנו בדרך כלל לא משתמשים בשמות של האצבעות, אלא באותיות לועזיות. יד שמאל זה היו מספרים, אם אתם זוכרים. וכדי להגיע לפריטות כאלו, אנחנו נתחיל ללמוד איך לפרוט נכון. אז כמו שאתם רואים, אתם רואים חיצים. חלקם מהם חיצים שמכוונים למטה, וחלקם שמכוונים למעלה. אוקיי? יש החץ בצבע ירוק, עם עיגול כזה למעלה או למטה, ויש חץ בצבע שחור. אז מה זה החיצים האלו? תכף נדבר. קודם כל, בואו נראה איך אני עובד עם יד ימין שלי. אגב, לא כזה מסובך. זו התנוחת של האצבעות, ככה זה נראה. עכשיו, כשאני פורט למטה, כאילו עושה פריטה, מה שפורט, מה שבעצם נוגע במיתרים, זה הציפורניים כאן, בחלק הזה, ככה. יד מאוד משוחררת. כשאני פורט למעלה, מה שאני מפעיל זה האצבע פי עם ציפורן שלה כזה. אני קודם כל שם אותה בחלק הזה של המרפק, שזה ייגע בנקודה הכי עליונה של הגיטרה, כאילו הכוונה מכאן, ואני מוריד את היד על המיתר בצורה ישרה, לא ככה ולא ככה, כאילו הכי ישר שבעולם. אם אני אסתכל מלמעלה על היד, אני אראה אותה בצורה ממש ממש ישרה. וזו בערך התנועה, down ו-up. down ו-up. down, ציפורניים של האצבעות, up, ציפורן של האגודל. down, up. בוא ניקח איזשהו אקורד ונראה down, up, down, up, down, up, down, up. תשימו מדי פעם וידאו על פאוז ותנסו לעשות את זה לבד. תראו איך יצא לכם ותכתבו לי כמובן כל דבר בהערות, שאני יודע איך כל אחד ממכם מתקדם. עכשיו, לא תמיד אני נוגע במיתר. זאת אומרת, הנה תראו איזושהי פריטה, למשל כזאת. לעומת זאת, היד כל הזמן בתנועה. זאת אומרת, אני עכשיו אנגן פלוס מינוס מה שניגנתי, רק יותר לאט. תראו. אם לא הייתי מזיז יד, אז זה היה נראה ככה. אבל ככה לא מנגנים, כי יש הרבה סיבות לזה. שכרגע אני לא אסביר אותם, כי אתם פשוט תלכו לאיבוד. ואנחנו נטו פרקטיקה. אז מה שאתם רואים, כאילו אתם רואים את החיצים בצבע שחור, אלה בדיוק החיצים שאני מסמל את התנועה down up, אבל לא פורט. זה עץ שחור למטה. אתם רואים, אני מוריד את היד, אבל לא נוגע במיתר. כאילו עושה ככה, down, וחץ שחור הוא up. אז אני מרים את היד ולא נוגע במיתר. עץ שחור down, עץ שחור up. נגיד עכשיו אני רואה שמונה חצים בצבע שחור שהם down ו-up. אז זה יראה ככה. down, up, down, up, down, up, down, up. לא פורט. עכשיו במקרה שאתם רואים חץ ירוק עם עיגול כזה, עיגול אני הוספתי כדי שזה יהיה יותר בולט לעין, אם אתם רואים את החץ הזה, כאן בהחלט צריך לפרוט. נגיד, אם עכשיו אנחנו רואים לעומת החיצים השחורים, שמונה חיצים ירוקים עם העיגול עליהם, שהם down ו-up, אז זה שמה ככה. down, up, down, up, down, up, down, up. עכשיו, את השילוב בין חיצים שחורים וחיצים ירוקים, בדיוק נותנים לנו את הפריטה הנכונה. שלפעמים יד כן פורטת את המיתר, ולפעמים יד פשוט עושה תנועה ללא פריטה על המיתר.
כמובן שבעולם המוזיקה לא מסמנים פליטות בחיצים. זה הפתרון להתחלה, רק כדי לא לשעמם אתכם במושגים די כבדים, אלא כמה שיותר להביא אתכם לביצועים. זה מין light version כזאת, כאילו גרסה קלה. אבל מישהו שימשיך איתי הוא בהחלט ידע את כל הסודות המוזיקה. ואת כל השפת המוזיקה בצורה מקובלת ונכונה. אתם רואים שיש לנו חץ ירוק למטה, חץ שחור למעלה, וכן הלאה. אז אנחנו נפרוט ככה, מה שלמטה, מה שבירוק, אני פורט. ירוק, שחור למעלה. וככה כל החצים. מה שנקבל זה דבר כזה. או ריתמיקה כזאת, או פריטה. שוב פעם, חץ ירוק, חץ שחור, חץ ירוק, חץ שחור, חץ ירוק, חץ שחור, חץ ירוק, חץ שחור. אז מה שאתם רואים עכשיו כרגע, הפריטה הבאה, אתם רואים חץ למטה, חץ ירוק, וחץ שחור למעלה. אנחנו יודעים כבר איך לפרוט את זה. למטה, למעלה. אחר כך אנחנו שוב פעם רואים חץ ירוק למטה וחץ שחור למעלה. ננגן אותו ככה, למעלה. עכשיו אנחנו רואים שלוש חצים, שאחד למטה, אחד למעלה ועוד אחד למטה. זאת אומרת כזה דבר. וחץ האחרון, שחור, שהוא למעלה. נחבר ביחד הכל. זהו, ניגענו את זה, ננגן את זה כמה פעמים. ניקח איזשהו אקור, EM. ועכשיו ננסה פריטה שלישית. חץ ירוק למטה, חץ שחור למעלה. דאון ואפ לא נוגעים במיתרים. ואחרי זה אנחנו רואים חץ ירוק למטה, חץ ירוק למעלה. זאת אומרת, יש לנו כזה דבר. דאון, אפ, דאון, אפ, דאון. חץ שחור, אני לא פורט. ואז אחר כך אנחנו רואים מלמטה למעלה חץ ירוק, מלמעלה למטה חץ ירוק, ואז שחור ללא פריטה. בואו נעשה את זה ממש לאט. ירוק למטה, שחור למעלה. ירוק למטה, ירוק למעלה, שחור למטה. ירוק למעלה, ירוק למטה, שחור למעלה. עכשיו אני אעשה את זה ברצף, אבל לאט. תראו. ואני אעשה את זה שוב פעם. ועוד פעם. ושוב. אם אני אספור, כאילו אני סופר עם הרגל, לא יודע, אני מקווה שאתם שומעים, אז זה דבר כזה. זו פריטה. ואם אנחנו ננגן ברצף את האקורדים שלמדנו בשיעור שעבר, היה לנו EM, היה לנו AM, היה לנו C, והיה לנו AM שוב. אתם זוכרים את זה בטח? ואני אלביש על זה את הפריטה החדשה, אנחנו נקבל תוצאה כזאת. שימו לב. אני ממליץ לכם לעבור את כל השרשרת של האקורדים האלו בשלושת הפריטות שלמדנו. זאת פריטה הראשונה, ממנו התחלנו, הנה. פריטה שנייה, טיפה יותר מסובכת. אם נעשה את זה ברצף נשמע כזה דבר. פריטה שנייה.
ואת הפריטה האחרונה. כמובן שהפריטה השלישית הכי מגניבה. וככה על הדרך בואו נלמד עוד שני אקורדים, ככה שהאוצר שלנו תגדל כל פעם יותר ויותר. והאקורד הראשון, אקורד G. עם אצבע אחד אני חוסם מיתר 5, שריג 2. הנה. עם אצבע שנייה אני חוסם מיתר 6, שריג 3. עם אצבע 3 אני חוסם שריג 3, מיתר 2. ועם אצבע רביעית, עד עכשיו לא הפעלנו אותה, עם אצבע רביעית אני חוסם מיתר ראשון, אני חוסם מיתר ראשון, שריג 3. עוד פעם, 1. ופורט עם אצבע P. אקורד G. אקורד הבא, אקורד D. באותו דרך, אני חוסם עם אצבע 1, מיתר 3 בשריג 2. עם אצבע 2 אני חוסם מיתר ראשון בשריג 2. ועם אצבע 3 בדיוק באותה צורה, לא ישרה, אני קצת הופך את היד בצורה כמו שאתם רואים. ועם אצבע 3 אני חוסם מיתר 2 בשריג 3. עכשיו, למה אני מסובב את היד? כי ככה יותר קל עם הקצוות להגיע כמה שיותר קרוב לסריגים. כי כמו שלמדנו בשיעור הקודם, ככה יותר נוח להפיק צליל. וכאן אני דווקא פורט ממיתר 4, עם אצבע P, ככה. שוב. אז אקורד G ואקורד D. היום אתם מקבלים שיעורי בית לא יותר מדי מסובכים, אני בטוח שאתם תצליחו. ארבע אקורדים, האקורד הראשון הוא G, מה שלמדנו היום, האקורד שני הוא AM, מה שלמדנו פעם שעבר, אקורד C, מה שלמדנו פעם שעבר, ואקורד חדש של היום D. וננגן אותו עם פריטה שנייה. זה מה שאמור לצאת אצלכם. תקשיבו. עוד טיבה. טיבה שנייה. טיבה שלישית. וקטע הבא היא גם מורכבת משמונה תיבות, שכל אקורד מנוגן שתי תיבות. זאת אומרת, סך הכל יש לנו ארבע אקורדים. אקורד ראשון EM, אקורד שני AM, אקורד שלישי C, ואקורד רביעי D. ככה זה נשמע. אגב, אני אראה לכם את אותם ארבע אקורדים שניגנתי הרגע עם פריטה שלישית. Thank you.
בשיעורים הבאים אנחנו כבר נתחיל לגשת לאיזשהו שיר, כדי להשתמש גם עם הפריטה, גם עם האקורדים, וכבר הגיע הזמן לצאת לקרב. לצאת לקרב, הכוונה ללמוד איזשהו שיר לנגן. אגב, תכתבו לי בהערות על איזה שיר הייתם מעדיפים לעבוד. תודה שהייתם איתי. שימו לי לייק אם אהבתם את הוידאו. תכתבו בהערות אם הסתדרתם עם הפורמט. תירשמו לערוץ כדי לא לפספס שיעורים הבאים. וניפגש שיעור הבא, שיעור רביעי. ביי ביי.